אומרים חז"ל, בית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? שנאת חינם זה ההקפדות, זה מתחיל מההקפדות שיש לנו בלב אחד על השני. שתי נקודות, מובא בספרי החסידות ובספרי המוסר, שתי נקודות יסודיות שגורמות להקפדות. אחד זה שאנחנו מקנים, דבר שני שאנחנו לא מסתכלים מספיק בעין טובה ובלימוד זכות על השני. כאשר אנחנו לא שמים לב לקנאה שיש לנו בלב, ולא שמים לב שאנחנו לא דנים לקו זכות, מכאן מתעורר ההקפדה, אומרים חז"ל דבר נורא, עד שלא נתקן את זה גם לא תהיה הגאולה. אחד מהיסודות בדרכים של הגאולה זה לתקן את השנאת חינם שגרמה לחורבן בית המקדש השני. העבודה שלנו לתקן את חורבן בית המקדש השני זה על ידי שאנחנו מתבוננים ומזהים בתוכנו שאנחנו מקנאים ושאנחנו מקפידים. כתוב שרחל אמנו, שלפני שהיא ילדה את יוסף, היא הייתה בצער גדול, וכתוב בפסוק, ותקנה רחל באחותה לאה, ותיתן ליעקב את בילה שפחתה, ותאמר רחל, אולי בנה ממנה. שואלים שאלה, המפרשים שואלים שאלה. רחל מקנה באחותה, באחותה הגדולה לאה, שהיא יולדת והיא לא ילדה. ואז אומרת רחל, איך אני אתקן את הקינה הזאת? על ידי שאני אתן לבעלי, ליעקב, את שפחתי. הרי זה מאוד לא מובן. אם היא תיתן את שפחתה, והיא באמת נתנה, ושפחתה תלד, מה עושה רחל בעצם? רק מגבירה את הקינה. הרי לכאורה, אם את מקנה בלאה, ועכשיו גם השפחה שלך תלד, את מגבירה את הקינה. הכתוב על זה פירוש נורא מאוד. שרחל זיהתה שהיא מקנה, שיש לה את מידת הקינה. כשזיהתה את זה, מה היא אמרה? אני אתן את שפחתי, ואז ממילא אני אגביר בתוכי את הקינה. ואני אלחם במידת הקינה. וברגע שאני אלחם במידת הקינה, אני אפתח לעצמי את שערי הרחמים והחסדים. כי כשאדם נלחם בקינה שיש בו, באחרים, על ידי זה הוא פותח שערי רחמים וחסדים, וזה שורש השנאת חינם ושורש חורבן בית המקדש. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.